ארז, מה, איך הקסם, איך קרה הקסם זה שאתה מסוגל להשתמש בדיסקורד? די, זה אני, חדש, לא? כאילו עברתי עבודה, אז אני... אוקיי. הוא התפטר כי לא נתנו לו להתחבר לדיסקורד. נכון, זה אוקיי. בדיוק מה שקרה. ברוכים הבאים לגיימפוד, הפודקאסט של בלוג המשחקים גיימפד, פרק 280. אני דן זרמן, ואיתי? שיט. גיא ביטון. ארז רונן. אופיר שוורץ. איך יכול להיות שהפעם היחידה שאני לא מסתכל היא הפעם שאני אבא? זה בכוונה. וגם אתה אמרת מפורש שאתה תסתכל, שעכשיו אתה מסתכל לקרוא את התזמונים. הסתכלתי, אבל שכחתי להסתכל על סדר הצגה. שלום לקהל, אני מצטער שאני לוחש, זה לא אתם, זה אני. אז אנשים שמדברים בווליום נורמלי, מה שלומכם? מרהיב, אני שומע שגם אצלי יש כל מיני תינוקות בוכים ברקע, אבל חוץ מזה מדהים. מעולה, אוקיי. אצלי אין תינוקות בוכים ברקע. אני גם מדבר קצת יותר חלש, אז בקול כזה רומנטי, שקט של חורף. זה יהיה פרק אינטימי. אני הייתי ארז סייס, ואתם, סליחה, אני אופיר שוורץ, חגי ביטון, ארז, כן, עידן, אנחנו, we've been expecting you, האמת ש, נכון, לפני שבועיים קרה דבר מרהיב, ופשוט, משום מה חשבתי להסכים, להצטרף לפודקאסט ביום ראשון בעבודה חדשה יהיה נבון, ומה שקרה זה שחזרתי מהעבודה בערך בכזה 6:30-7, מישהו צריך להיכנס להרדים את התינוק, אז עשיתי את זה ולא יצאתי משם עד למחרת בבוקר. היית התינוק והרדמת את עצמך? בדיוק, התינוק הרדים אותי, אז הברזתי לכם. כל שאני שומע זה שהתינוק ישן את כל הלילה. נכון, או שאני ישנתי את כל הלילה. אז היום, גם היום נכנסתי אגב להרדים את התינוק, אבל היום ממש שמתי לי שעון מעורר נוטניק, והנה אני כאן, ייי. מה פספסתי? מה אנחנו פספסנו? אנחנו רצינו, היינו, השתוקקנו לשמוע All About Halo Infinite. כן, אז Halo Infinite, כי אני תמיד הדוד ברו מהקאסט שמשחק וכל אלה. למעשה אנחנו, כשהכנתי את הליינאפ פעם קודמת, אמרתי, טוב, אני לא אשים את זה שיצא Halo Infinite במפתיע בזה של החדשות, כי בטוח נדבר על זה כשאתה תדבר על Halo Infinite. ייי. כן. אז זה אובייסלי לא קרה. לא. אז מייקרוסופט שחררה את המולטיפלייר של Halo Infinite במפתיע לפני כשבועיים, שלושה שבועות בערך. לא שיחקתי בו המון, כן, אבל כן רציתי לנסות אותו. אתה לא כדי כך דוד ברו, כאילו אתה... כן. כן רציתי לשחק בו, כי גם הוא בגיים פאס, וזה כאילו משחק הכי גדול של האקסבוקס. כנראה מאז שהקונסולה הזאת יצאה, אז בא לי לבדוק אותו, וגם הייתה איזו תקופה לפני הרבה שנים ששיחקתי פה ושם מולטיפלייר של הילו, כאילו נניח נראה לי שבמולטיפלייר של הילו 3, שיחקתי איזה חודש כזה, פלוס מינוס. אז שיחקתי כמה מאצ'ים בחדש, והאמת שהוא מגניב, כאילו אני יכול לראות את עצמי משחק בו, איזה חודש כזה שמבחינתי זה לתת המון המון זמן למשחקים כאלה. אז זה מרגיש כמו הילו, שזה אומר בעיקר שצריך לספוג הרבה הרבה נזק לפני שאתה מת, וצריך גם לראות די הרבה על, על, על חבר'ה לפני שהם מתים, שזה נחמד כי זה לא כמו Call of Duty שאני לא מספיק ללכת וכבר מורידים אותי, אלא תמיד יש זמן להגיב ואפשר לנצח כזה, זה הופך להיות מין דוגרב כזה שאתה נפגש במישהו שאתה צריך להרוג שם, וזה כיף, יש כלי נשק כיפים וזה זז טוב וזה נראה טוב ולא יודע, זה בעיקר... זה הילו, נכון? זה הילו, כן. אבל כן, הדבר היחיד שבאמת, אפילו לי קצת מפריע, זה כמה שזה מבוסס על המטה, המבנה הנוכחי של משחקי מולטיפלייר. ומכיוון שאני לא משחק בכאלה, אני לא כל כך הכרתי את זה עד עכשיו מעבר, ידעתי שקיים דבר כזה בטל פאס, אבל לא ידעתי מה זה בדיוק אומר, עד שראיתי עכשיו מה זה אומר ברמה של...
כאילו המאצ'ים עצמם כיפים, כיף לי לשחק וכיף לי להרוג וכו, אבל אני רגיל שבכל משחק מולטיפלייר, ברגע שאני מסיים תחרות, אני מקבל איזה שהם נקודות ניסיון, וקצת מתקדם לעבר עלייה בלבל, שייתן לי או עוד פרקס, או דברים קוסמטיים וכדומה. ובהיילו אינפינית אין כזה דבר. אתה יכול לעלות, אתה מקבל XP רק על צ'אלנג'ים ספציפיים שפתוחים לך בערך, אני חושב, שלושה כאלה בכל זמן נתון. זאת אומרת, עכשיו אני צריך להרוג אנשים רק בנשק מסוים, או רק במיילי, או whatever. ואם אני לא עושה את זה, אני לא אקבל בכלל נקודות ניסיון בסוף המאץ', מה שקורה לא מעט, זה אומר ששיחקתי, זה נראה לי שעה, שעתיים, אני עדיין בלבל אחד, שזה לא מאוד כיף, כאילו אין, זה לא נותן לי תמריץ להמשיך לשחק, למרות שהמשחק עצמו כיפי, אלא אם כן, בא לי לשלם את בטח 40 כמובן. דולר, 50 דולר, 60, לא בדקתי את העלות של הבטל פאס, אז זה פותח עוד צ'אלנג' אחד יומי, זאת אומרת יש עוד הזדמנות לעשות XP, וגם יש דאבל פרסים, וגם יש עוד כל מיני דאבלים, וכל מיני מכפילי XP וכאלה, וזה מבאס, כי כאילו, אני מבין מוניטיזציה, אני קצת עובד במוניטיזציה נבזית כזאת, זאת אומרת, אני מבין את המודל הזה, אבל המודל הזה חייב לעמוד על זה שגם החוויה החינמית לפחות מתחילה כיף, לפחות נותנת כמה שלבים כאילו להתקדם חופשי וליהנות באמת לפני שמבקשים את הכסף, וכאן זה כאילו נראה ממש מבקשים המון כסף כאילו לפני שנותנים ליהנות בכלל מהצד ההתקדמותי. אז כאילו זה לא כאילו זה סתם, זה מעבר לזה שזה מבאס, זה מודל עסקי גרוע. כן, כן, נשמע. נכון, לא, כי אתה רוצה כן. לתת לאנשים קצת טיזינג של מה הם מפסידים. נכון, אבל אולי הם אמרו, כאילו אולי הם עשו הערכה שאומרת, יש מספיק מעריצים של המותג הזה, בשביל הכמות באטל פאסים שאנחנו רוצים, זה גם הם בבטא עדיין כביכול, אז אולי הם לא יודע מה, אין לי מושג. כאילו אני מניח שהם יודעים מה הם עושים, או שזה היה מכוון, אבל כאילו, בסה, אני ממש מרגיש שבמחסור הבאטל פאס, גם כשחקן סופר קז'ואל, כאילו, ברמה של... זה לא גורם לי לרצות לקנות את זה. אני אבל... לא יודע, מניסיון העבר, להניח שסטודיואים אפילו גדולים מאוד יודעים מה הם עושים, כן. זה לא בהכרח הנחה הסבירה. כן, גם נכון. יכול להיות. אבל בסדר, אני יודע. כאילו אני, את הגיימפלי עדיין אחלה גם תראו, כאילו שיחק. אבל בוא נזכור שהם נותנים את המשחק חינם, אז כאילו לדרוש שזה כן, עלות. כן, אבל כשאתה נותן את המשחק חינם, אתה רוצה לספק איזושהי חוויה לשחקנים חינם כדי שהם יפכו לס... סבבה, אבל עדיין, הם נותנים את כל הפרס פארט, את כל המשחק המלא חינם זהר, הם נותנים כן, חוויה כן. לא קטנה. קודם כל הם לא נותנים אותו... הם לא נותנים אותו בחינם, הם נותנים אותו לא. למנויי גיים פאס נכון. בחינם. סבבה. הקמפיין הוא לא free to play. כן, אבל האקסבוקס גיים פאס הוא דבר שבעולם הגיים הוא כנראה הכי קרוב לחינם שיש, אני כבר, זה שנה וחצי שם בדולר או שתיים לחודש, זה... לא, בסדר, אבל זה לא משחק שהוא free to play, זה לא משחק שהם אומרים כשמפתחים אותו, אף אחד לא הולך לשלם על זה אף פעם, אנחנו צריכים, חייבים מונטיזציה. יש משחקים בגייפס שאין להם שום מונטיזציה, כן? זה, הגיימפס הוא מודל עסקי בפני עצמו. זה לציין מהנקודה של גיא, ששוב, אין לי בעיה עם זה שזה משחק עם מודל מונטיזציה. זה פשוט, אני מבקר את מודל המונטיזציה הספציפי, הוא לא טוב. כן. הוא לא גורם לי, כאילו אני... אם הייתי נהנה, כמו שאני נהנה מהגיימפליי, וגם הייתי מקבל חוויית פרוגרשן טובה, שהייתה מחזיקה אותי עכשיו שבוע, שבועיים רצוף משחק כל יום, כנראה שהייתי קונה את הבטל פאס הזה עוד שבוע, שבועיים. בגלל שאני תקוע במקום, ואז אני משחק כאילו פעם בשבוע, פעם בשבוע וחצי, כשבא לי איזה שתי קרבות, לא מתקדם לשום מקום ומפסיק, זה התפספס כאילו, התפספס, זה... נכון, ואני חושב שהשאלה המרכזית היא מה יקרה כשהם יצאו מבטא. נכון, הם גם, כן, הם... אבל גם אולי המודל ישתנה לגמרי כשיצאו מבטא. בוודאי. וזה בסדר גמור, נכון? הם בבטא. כן. לא, בסדר, הכל בסדר.
אבל הגיימפליי כיפי, כאילו שאני חושב שזה גם העיקר כנראה, לא יודע, אז זה הגיימפליי כיפי. בטח שמדובר בהיילו. כן, ועוד משחק שמסתבר שהגיימפליי שלו כיפי בצורה פסיכית, כי הוא כמעט כל מה ששיחקתי בו לאחרונה בצורה מפתיעה, אז אני מפסיק לדבר על הילו אינפינית, אם זה בסדר מבחינתכם? לא, שאלות, בקשות. הורדתי במבצע בלאק פריידי את טיילס אוף ארייז לפלייסטיישן 5, יש אותו אבל גם בטח לאקסבוקס, אולי לפי-סי גם, לא יודע. טיילס זאת סדרת JRPG יפנית ארוכה, שחולקת הרבה מאפיינים עם פיינל פנטזי, בעיקר רעיוניים, זאת אומרת סדרה מאוד ארוכה עם כבר יותר מ10 משחקים, אבל כל משחק עומד בפני עצמו, עם עולם אחר ודמויות אחרות וקונפליקטים אחרים וכו', והוא כאילו מאוד יפני. ובדרך כלל הסדרה הזאת הפיקה משחקים פחות מוצלחים מפאנל פנטזי, ולכן היא גם הרבה פחות גם נחשבת לפחות במערב ובטח ידועה. אני ניסיתי במהלך השנים, נראה לי איזה 2 מהם, היה איזה אחד ב-3DS, והיה איזה אחד שיצא לו רימאסטר לפני כמה חודשים, אז זה ל-3DS היה דווקא נחמד, אבל השני היה די משמים. אבל אז הורדתי את Tales of Arise הזה, והוא ה-JRPG הכי ממכר והכי טוב שיצא לי לשחק בו הרבה מאוד שנים. הוא לא ARPG, הוא לא action based. כן, אז זה משונה. הקרבות הם action based, אבל הם גם... כאילו זה כמו נניח אוקמי, למי שזוכר, כאילו אתה רואה אויבים על בעולם, אבל אם אתה נוגע באויבים אתה עובר, כאילו יש כזה טרנזישן לקרב, והקרב הוא בזירה יחסית קטנה, אבל כן, הקרבות הם אקשניים, אבל לא רק, אבל זה עדיין גם תפקידים, זאת אומרת, אתה עדיין מאוד מאוד מנהל הרבה מאוד דברים, ויש גם בחבורה שלך 4 דמויות, אתה שולט ישירות רק באחת מהן, אז גם, אבל תמיד אתה יכול גם לעבור ביניהן, אז הדמות הראשית יש לה חרב, והיא ממש עושה קומבו עם מגניבים עם חרבות, ויכולה לעשות אר ג'אגל וכל מיני דברים כיפים, ויש עכשיו עוד דמות שפתחתי שהיא גם לוחם מקרוב, אבל שתי הדמויות הגדולות האחרות הן אחת קוסם, ואחת קוסמת ואחת מרפאת, אז שתיהן יותר גם מאחורה, והמשחק הזה בניגוד להילו אינפינית מאוד מאוד מתגמל, זאת אומרת כל הזמן עולים ברמות, ויש עוד יכולות שאפשר לפתוח, או אתה צריך לשקול גם אם אתה פותח עכשיו יכולת, או חוסך עוד קצת XP, או CP נראה לי, לא זוכר, יש כמה currencies, ומחכה, ויש... כאילו את הדילמת האלה על 4 דמויות במקביל, אז תמיד יש כאילו יכולת חדשה לפתוח, ודברים חדשים לנסות, ולבל חדש לעלות. הסיפור כאילו לא מאוד טוב, אבל הוא זה יעיל. זו אותה שאלה הבאה שלי. הוא יעיל, אני גם תוהה כמה זה התרגום והלוקליזציה, וכמה זה, אבל זה מאוד בסיסי, זאת אומרת, זה באיזה עולם שיש גזע של עבדים פחות או יותר, וגזע של בעלי הבית, ובעלי הבית נראה לי במקור גם באים מכוכב אחר, שהוא כאילו רואים אותו בשמיים שלה, הוא כאילו כוכב מאוד קרוב, כוכב לכת מאוד קרוב, ויש גם איזה ירח באמצע שגם בו גרים כל מיני עשירים, לא יודע, אבל אתה משחק איזה עבד אחד שגם כל ראשו מכוסה במסכת ברזל, ויש לו אמניזיה, כי למה לא? ואז הוא מתחיל לעמוד בראש מרד נגד המין הכובש, הגזע הכובש, המין הכובש, לא ברור לי אגב, אולי הם אותו, אולי אין לי מושג, כולם נראים אותו דבר בכל מקרה, והוא פוגש חברים בדרך, ואני בשלב במשחק לפחות, שאולי הוא כל המשחק, כן? כרגע המטרה היא לנצח 5 לורדים של העבדים האלה, של הסוחרי העבדים האלה. אבל לדעתי אחרי זה בטח הלכו למקומות אחרים, הרגתי 2 מהלורדים האלה, הם היו בוסים, השני היה ממש קשה, אבל זה מגניב, זה כאילו הדמויות, חוץ מהדמות הראשית, ממש סבבה,
זה זז, זה פשוט גם משחק שכל הזמן זז. לפי How Long To Beat, המיין סטורי לבד הוא 40 שעות. הגיוני. אז יש כנראה עוד. הגיוני, אני בערך 11 שעות או 12 שעות שיחקתי, אבל דיברנו על מוניטיזציה, וזה תקף גם כאן, כי... זה לא משחק סינגל פלייר? אז זהו, זה משחק סינגל פלייר לחלוטין, אבל הסתכלתי קצת איזה DLC הם מוכרים, והם פשוט מוכרים הכל מהכל. חוץ מממש תוכן משחקי, זאת אומרת, חוץ מתוכן, חוץ מ... כן, כאילו הבנתם, חוץ מתוכן, זאת אומרת, אז הם מוכרים גם חליפות קוסמטיות, שאני אומר, אוקיי, סבבה, חליפות קוסמטיות, אני מבין, אבל הם מוכרים גם כל מיני פקים של level ups, ושל עוד נקודות ריפוי, ושל כל מיני דברים. והריפוי במשחק הזה הולך על זה שיש פול קבוצתי של נקודות ריפוי, לא משנה איזה דמות משתמשת באיזשהו קסם ריפוי, היא שואבת מהפול הזה, שרק עולה, שגם לא יכול להתמלא בשום צורה חוץ מלהשתמש באיזשהו אייטם, או ללכת לישון באין, אבל כאילו לא... מתמלא מעצמו כאילו, והחל משלב מסוים ראיתי שאני תמיד מגיע כזה לצ'ק פוינט הבא על הקסקס של המספר נקודת ריפוי הזה, ובבוסים אני גם, הוא כבר מתרוקן ואני צריך למלא אותו ידנית כמה פעמים, ואני מתקשה, והיו לי גם שיחות עם יאיר דונין על זה הרבה, כאילו אנחנו מתקשים להבין אם זה גיים דיזיין מאוד מהודק של הנה הם, כאילו הם ממש נותנים על הקסקס, אם זה גיים דיזיין פשוט יפני שדורש שנעשה גריינדינג, שגם אני וגם יאיר לא עשינו, או שזה גיים דיזיין שמנסה לדחוף אותנו לקנות עוד לבלים. מצד שני, אבל הורדתי רמת קושי, וזה סבבה, כאילו פשוט אמרתי, אין לי זמן עכשיו לעשות גריינדינג, הורדתי רמת קושי ל-very easy, וסבבה לי, כאילו, אז מה אכפת לי, מה כוונת המשורר, אני נהנה. לא משנה מה כוונת המשורר, הוא לא הצליח. רק רציתי להגיד, הניסיון שלי עם המשחק, עם הסדרה, הוא מצומצם, שחקתי רק ב-Tales of Symphonia, על הגיימקיוב לפני איזה מיליון שנה, אבל הוא לא היה גריינדי במיוחד, או מהודק במיוחד, הוא היה יחסית ARPG כליל כזה בזמנו, אז זה, הרגשה הכללית שזה כן קשור למוניטיזציה שהם מציעים. כן, אגב, התחלתי להתקל בזה רק ממש רק בבוס השני, זה הדבר האחרון שעשיתי, הגעתי למצב בו הבנתי שדי, כאילו, אין לי ברירה אלא או לחזור הרבה אחורה ולעשות גריינדין, כי גם כאילו כבר עברתי את הדנג'ן שמוביל לבוס האחרון, או להוריד רמת קושי, ולפני זה לא היה לי בעיה, אבל בסדר, יאללה. כאילו אם זה פתרון, אם הם אומרים תעביר לדרגת קושי קלה יותר ותדלג על זה, סבבה, כאילו, אני לא מרגיש רע עם זה. אוקיי. מגניב? ייי. אנחנו מרשים לך אז. נכון, טוב, עכשיו שמישהו אחר ידבר, ואני אולי אחזור לדברים שלי הנוספים אחר כך, אם בכלל. אז הדבר העיקרי ששיחקתי בשבועיים האחרונים זה Returnal. תראו אותי, אני יכול לשמור באמצע השלבים עכשיו, תראו אותי. מהרגע הראשון הוא נראה לי מאוד מעניין, ורציתי לנסות אותו, אבל לא רציתי לעשות את זה לפני שהם הוסיפו את האופציה לשמור באמצע רן, וכבר קרה לי פעם אחת שהפלייסטיישן עדכן את עצמו באמצע רן, ומזל שיכלתי לשמור. עכשיו הוא גם אפילו היה במבצע בבלאק פריידי, אז בכלל יצא טוב. אז אני משחק ב-Returnal, כמובן על PS5, כי הוא יצא רק ל-PS5. בינתיים, למי שמכיר את המשחק, הגעתי לבוס השני. אני מתקדם בקצב איטי יחסית, בסדר. המכניקה שלו מרגישה מאוד אינדי בהרבה מובנים. כי הוא במובן טוב. זה כזה, יש פה, הוא בבסיס הוא רוגלייק, ואפילו רוגלייק ולא רוגלייט, כלומר אין ממש התקדמות בין, כאילו לא משתפרים בין ראנס, יש דברים מאוד מאוד ספציפיים שאפשר לאסוף שעוברים מראן לראן, ומעבר לזה זה פשוט אנלוקס, וקצת אלמנטים של מטרוידבניה, ואלמנטים של בולט הל, והוא באמת מרגיש מאוד כזה לא סטנדרטי,
ומצד שני יש לו production values של לחלוטין טריפל איי, הוא מאוד יפה וסביבות מעניינות ואויבים מאוד מגניבים, אז בגדול אני מאוד נהנה ממנו, הוא לא קל שזה טוב, יש לו עולם כאילו מבחינת העלילה ואיך שהוא בונה את הסיפור שלו, זה כמובן בגלל שהוא רוגלייק מתקדם מאוד לאט, זה הכל מכזה, כל פעם כשמגיעים לאזור חדש אז יש איזה משהו, ומדי פעם יש איזה אודיולוגס, אז זה סיפור מאוד כזה ברקע, אבל הוא בנוי טוב, זה לא, בוא נגיד, שאף אחד לא יצפה למשהו כמו היידיס, כן? יש לו, העלילה שלו היא מאוד מאוד משנית, רוב המשחק, לפחות בהתחלה, מה שאני יכול להגיד שראיתי, הוא פשוט לנסות לעשות עוד ועוד ראנס, ולנסות להתקדם יותר ויותר. יש לי תלונה אחת גדולה ותלונה אחת קטנה, ומעבר לזה אני חושב שהוא באמת משחק מצוין. אז תגיד אותן ואל תגיד מי זו מי. כן. ואז אנחנו נצטרך לנחש. זה לא יהיה קשה לנחש. התלונה הגדולה היא ש... טוב, זה לא קשה לנחש כי אתה אומר את זה פשוט. בדיוק. לא, בכל מקרה זה רק, כן, אוקיי. התלונה הגדולה היא שבגלל המערכת של האדרנלין, שהיא... זה עוד משהו אגב שמרגיש מאוד אינדי במכניקה שלו, יש לו הרבה מכניקות, אלמנטים קטנים של כזה risk reward, יש את כל המערכת של המלפונקשנס, שאפשר לקחת כזה אייטמס שהם כאילו מזוהמים, שיש להם סיכוי לעשות איזה משהו רע, שאז צריך כדי לעשות איזה מין צ'אלנג' קטן כדי לנקות אותו, ויש את הפרסייטס, שלכל אחד ממש כזה עושה בונוס טוב ומשהו רע, ויש ממש הרבה אלמנטים כאלה שאפשר לקחת כזה איזשהו היט כדי בשביל איזה בונוס, ובגדול זה טוב. ויש את המכניקה של האדרנלין, שזה בייסיקלי קומבו, זה אם הורגים אויבים בלי להיפגע, אז לאט לאט צוברים רמות של אדרנלין, וכל רמה נותנת עוד איזשהו בונוס. בנוסף יש כל מיני אייטמס שנותנים עוד אקסטרה בונוס על רמות של אדרנלין. ומה שזה אומר, שאפשר לאבד ממש ממש הרבה, אפילו אם נפגעים פעם אחת, שזה בפני עצמו לא אידיאלי, אבל מוסיפים לזה אז זה שבאזור הראשון בביום הראשון של המשחק יש זה אזור נורא חשוך ומעורפל עם ערפל ומאוד קל ליפול מצוק בלי לשים לב שיש שם צוק בכלל או ליפול לאיזה בריכה שזה חכה לביום לא יודעת לשחות חכה לביום הבא הביום השני לא ראיתי שום דבר כזה, בשלישי אולי יש, אני לא יודע, אבל זה שאפשר מאוד, מאוד קל ליפול בטעות, וזה עושה הרבה נזק אגב, זה עושה איזה רבע מה-HP בר, שזה כבר מרגיש רע, אבל לאבד את כל האדרנלין מנפילה אחת כזאת, זה הרגשה הכי חרה, וזה כל כך כאילו, זה קורה לי כל כך הרבה, כי גם כמובן, בגלל שהקרבות הם כזה נורא אקשנים ובולטלים וכאלה, אז עושים הרבה דשים ורצים ממקום למקום ומקפצים וזה, ממש ממש קל ליפול בטעות לאיזה צוק או בריכה, וחוץ מזה יש גם אויבים יש סוג אחד ספציפי של אויבים ביום הראשון שעושים טלפורט, אז הם יכולים פשוט להופיע מאחוריכם, ובגלל שזה הכל עם קונטרולר, אז קשה להסתובב מהר ולראות בהם, אז גם מהאויבים האלה מאוד קל להיפגע, פשוט בגלל המגבלות של השליטה במשחק, ושוב, לאבד את כל האדרנלין. הם לא עושים הרבה נזק, אבל לאבד את כל הרמות של האדרנלין בגלל הדבר הזה, לדעתי זה פשוט יותר מדי קל, הם היו צריכים לעשות או שצריך כאילו קצת יותר פגיעות בשביל, או שכל פגיעה מאבדים רמה 2 של אדרנלין או משהו כזה, ואז זה היה בסדר. זו התלונה הגדולה שלי לגבי המשחק. התלונה הקטנה היא שהשילוב של רוגלייק ומטרוידבניה לא עובד. אני לא אוהב אותו. כאילו, אוקיי, אני עוד לא קיבלתי הרבה מהאייטמס של המטרוידבניה, אבל כאילו, זה צד אחד, זה לוקח הרבה זמן להתקדם ולקבל אייטמס חדשים. ובגלל שעושים, כאילו,
שוב ושוב את אותה רן דרך הביום הראשון ואז השני, פשוט כל הזמן אני נתקל שוב ושוב ושוב באותם דברים שאני לא יכול להגיע אליהם, כי יש את המחסומים האלה של המטרוידבניה, וכזה, אוקיי, זה שוב החדר הזה, ביי, וזה סתם מציק, אבל שוב מציק ושוב ושוב. רגע, אם אתה מקבל, אם אתה מקבל את היכולות כאילו לעבור את זה בריצה אחת, זה מחזיק עם הריצות הבאות, או שכאילו... אז כן, כן. הדברים האלה של המטרוידבניה, אלה הדברים שנשארים מריצה לריצה. שבסוף כאילו מה שזה גם דברים, זה מאוד, זה הרבה יותר, זה כאילו מאוד ליניארי גם בדרך כלל, לא סיימתי את המשחק הזה, אבל זה כאילו בדרך כלל נועל לך איזה, אם אתה מגיע למחסום, אז מה שיהיה מאחוריו זה קיצור דרך לעולם בו השגת את מה שפורץ את המחסום, כאילו זה לא משהו הרבה יותר מרגש מזה. לא, אבל אני גורר גם הרבה דברים, הרבה מקומות קטנים כאלה שאני לא יכול להגיע אליהם, שיש בהם כל מיני בונוסים קטנים. פה ושם, נכון, יש כמה כאלה של אגר, היה אחד כזה היו כמה כאלה שאפילו כמה שעות שיחקתי בלי להבין שכאילו הייתי יכול להגיע להרבה מקומות שלא חשבתי שאני יכול להגיע אליהם. לא, אני יודע שיש טריקים, מצאתי טריקים להגיע לחלק מהמקומות האלה, אבל יש כאלה שבבירור אי אפשר. כן, כן, יש כמה. סתם מעיק. נכון. חוץ משתי התלונות האלה, אני ממש אוהב את המשחק הזה, הוא מאוד כיפי ומגניב, וכאילו ממש לא מרגיש שהוא צריך להיות כאילו משהו בתור משחק טריפל איי ואקסקלוסיבי של הפלייסטיישן 5, זה מאוד מגניב שקיבלנו משחק שהוא כזה ייחודי. כן, אחלה. כן, ועכשיו כשיש שמירות באמצע רן, אני מאוד ממליץ עליו. וואי, אני מקווה להצפיק לשחק פה ב... 2021, הוא מחכה לי כבר המון זמן. כאילו, יש לי חודק, אני פשוט, כן. אוקיי. אוקיי, ביותר בקצרה, עוד שני דברים ששיחקתי, אחד זה It Takes Two, ש... עם מי אתה משחק אותו? בחורה שאני יוצא איתה עכשיו, אתמול, פשוט שיחקנו בזה איזה כמה שעות. I'm on record, זה ש... ממש ממש סניתי את Way Out, המשחק הקודם של הסטודיו הזה. כן, הרבה. פשוט עשו לי רע. והסיבה שאתם, שהיו לך רגשות כל כך חזקים לגבי Way Out, לא רק לך, כן, הסיבה שאלה היו הרגשות לגבי Way Out, אני חושב שזו הסיבה שכולנו ישנו על It Takes Two. אני זוכר, כאילו, היו לנו ציפיות כל כך נמוכות ולא, ואז אתם לשמוע מכל מיני מקומות שזה משחק טוב, וזה כזה, כן, באמת? אתם בטוחים? כן, אז It Takes Two, בוא נגיד ככה, הם שיפרו משמעותית את המכניקה, יש להם עוד הרבה הרבה מה לעבוד על הכתיבה. כן, אבל אני, מבחינה מכנית זה משחק חמוד, יש לו גימיקים חביבים של איך הוא עושה את הקו-אופ ואת הדרכים שבהם הוא מוצא כזה להבדיל בין שני השחקנים ולדרוש שיתוף פעולה וכאלה. אני לא יודע למה יש לו דאבל ג'אמפ ודאש, אני לא יודע למה הוא צריך כל כך הרבה מכניקות של פלטפורמינג, במיוחד בשביל משחק שבבירור מיועד שישחקו אותו גם אנשים שהם לא גיימרים מנוסים. כן, כמות המכניקות שהם זורקים עליך היא מתסכלת לאנשים שהם עושים. זה שהוא מביא מכניקות חדשות בכל שלב, זה אני מבין, זה סבבה, זה מגוון וזה, אבל ספציפית הדאבל ג'אמפ ודאש לא צריך. זה גם המון, הוא לא מפסיק לזרוק עליך דבר. כן, והקטעי פלטפורמים קשים לאנשים. כן, בגלל זה התחלתי בלשאול עם מי אתה משחק, כדי לדעת. אז גיימרית, היא בסדר עם זה. לזה לא, אבל הרגשתי שזה כאילו יותר מדי בשביל משחק הזה. כאילו גם לי, זה לא הפריע לי, אבל זה הרגיש לי יותר מדי בשביל המשחק הזה. וחוץ מזה, כמו שרמזתי, הוא לא כתוב טוב, כן? הסיפור שלו הוא זבל מוחלט. הדמות של הספר היא הדמות הכי מעצבנת שראיתי בשנים האחרונות, ואני יודע שהוא כתוב במפורש כדי להיות מעצבן, אבל זה לא עושה אותו פחות מעצבן. אני לא כזה מסכים, זה כאילו כן, לא כתוב טוב, אבל הוא כזה, הוא מקבל נקודות על זה שהוא לא, שהוא כאילו, שהוא לא לוקח עצמו בכלל ברצינות, כאילו, אני יודע, זה יותר עובר כשהמשחק לא רציני בשום שלב שלו, אז זה כאילו, אם והתלונה שלי בהקשר הזה, זה לא שהוא לא כתוב טוב, כי הוא מאוד, שוב, זה מאוד מתאים לווייב שהוא מצא להעביר, אם והתלונה שלי על זה שהוא כתוב יותר מדי. אני לא יודע, אם זה היה משחק, אם זה היה משחק על
שני אנשים שעוברים דרך, שהם מנסים לעבוד על המערכת יחסים שלהם, ועוברים דרך תהליך של גירושים, ויש להם בעיות עם הבת שלהם, וזה היה בסדר. אם זה היה משחק קומי שבו שני אנשים הופכים לבובות, וצריכים להתמודד עם ספר מעצבן, זה היה בסדר. אתה לא יכול להיות שניהם. זה לא עובד. אוקיי, שוב, לא מה שהפריע לי, אם כבר מה שהפריע לי זה שיש יותר מדי טקסט בכלל, כי לא זה שהוא כתוב רע. אני חושב שהוא גם כתוב רע. אני משחק בזה ביחד עם חבר. כן, ברור, גם הכתיבה משורה לשורה היא לא כאילו סטלה. אני שיחקתי רק את, אני חושב, הפרק השלישי או הרביעי, אני לא זוכר, אבל הוא too much, בשלב מסוים אתה כבר די. זה נהיה כבר מעצבן, זה נהיה כבר יותר מדי מנסה, הוא מאוד מנסה כל הזמן. והדמות, כמו שאופר ציין, של אותה ספר או מה שזה לא יהיה, over the top, כאילו היא jumps the shark בדקה השלישית של המשחק בערך, אתה די. והשתי דקות הראשונות עם קאטסין. פחות או יותר, כן. כן, אני באמת חושב שיש לו רעיונות מעניינים, ויש בו דברים מאוד כיפיים. לאן הגעת אגב? סיימתי את השלב של העץ. אוקיי. סיימנו, אני חושב שזה השלב השלישי. אז אני המשכתי להתקדם קצת, אחרי העץ אתה מגיע לבית, נכון? לחדר. אז שם קצת אחרי נעצרנו. הלוואי והיה בו גם איזו אפשרות להקל לשחקן השני. כן, ו... אני אגיד גם, המשחק הזה לא צריך בוס פייטס. למשל. זהו, בזה שאלתי לגבי, כי העץ זה כמו כאילו, באופן כללי הבוס פייטס הם מעצבנים. כן. אבל בעץ לוקחים את זה, אני חושב, לאקסטרים. את הקטע הזה. כן, אבל בוס פייטס זה בהחלט, בוא נגיד ככה, זה בהחלט משחק מגניב, ולשחק ביחד עם עוד מישהו או מישהי, זה בהחלט משהו שאף משחק אחר לא עושה. ויש לו טריקים מגניבים ומכניקות מעניינות, אבל הם ממש, יש להם עוד מה להשתפר בדבר הזה שהם בבירור זה מה שהם רוצים לעשות בחיים. כן, אבל בוא, כאילו, בוא אתה יודע, בכל זאת ניתן להם את זה, בתור הצד הבא אחרי way out. יותר טוב מ-way out. שימו את זה על העטיפה, יותר טוב מ-way out. זאת חתיכת קפיצה, תשמע. כן. בוא נגיד, אם המשחק הבא שלהם יהיה יותר טוב מזה, באותה רמה שזה יותר טוב מ-way out, הוא יהיה מעולה. הקופ של פורטל 2. כן, אם הפער יהיה אותו פער, אז אכן, כן. We're in for a trip. זה שוב, it takes two. דבר אחרון, ממש בקצרה, כי רק שיחקתי בו קצת, אבל אני חייב להזכיר אותו, כי זיירמן צריך לדעת שהמשחק הזה קיים. וואו. יצא ממש כאילו שלשום, נקרא Fights in Tight Spaces, וזה משחק... אני ראיתי את השם של זה, איפשהו. כן. זה משחק שהוא איפשהו בין deck building roguelike, באופן מפתיע Into the Breach, אוקיי. למה אתה פונה אליי? למה אתה מייד את זה אליי? אני לא יודע. אוקיי. המכניקה, כאילו, ה-high level היא deck building roguelike. יש ממש כמו Slay the Spire, יש כזה את המפה של כל פעם בוחרים בין כזה שניים, שלושה חדרים ללכת אליהם. ויש לכם חבילה של קלפים שאתם בונים לאט לאט ויכולים לשדרג אותם וכולי וכולי, ויש לכם את ה-health שאתם מתחילים איתו שצריך לשמור על אותו מעל אפס עד הסוף. אז ברמה הזאת זה מאוד מרגיש Slay the Spire, אבל כל חדר בפני עצמו הוא כזה, תדמיינו נגיד ג'ון וויק או משהו כזה, יש גריד של, כי הוא ממש קטן, של איזה 5x5 או פחות, שזה איזה כזה מגרש חנייה קטן, או בר, או שירותים ציבוריים, או משהו כזה, ויש אתכם על משבצת אחת, וכמה אויבים, ופשוט מלחמים, כזה, או סופר הוט, תדמינו, נגיד, או משהו כזה. אז כל קלף יכול להיות בבלוק, או לזוז איזה משבצת או שתיים, או אגרוף או ביתה או משהו כזה, ויש הרבה קלפים שיכולים להזיז את האויבים.
וכמו ב-Into the Breach, האויבים, אתם רואים מה האויבים הולכים לעשות, ואתם יכולים להזיז אויב אחד לתוך ההתקפה של אויב אחר, ודברים כאלו לדחוף את האויבים אחד על השני, או על כמובן דברים בסביבה, ויש אנימציות מתאימות אם אתם דוחפים מישהו על, על כזה איזה בר או, או קיר או משהו כזה. יש קלף אחד שנקרא Head Smash, שממש כזה מועך את הראש של איזה אויב על, על משהו בסביבה. מבחינת האקשן והאנימציות זה מגניב. יש לו, אני לא ממש, כאילו לא שיחקתי בו מספיק כדי להגיד מה אני חושב עליו בתור כאילו משחק שלם. הסיבה אחת זה שהוא יצא שלשום, ואתמול רוב מה שעשיתי זה שחק It Takes Two, והסיבה השנייה זה ששיחקתי רק בפרולוג שלו, שהוא זמין בחינם בסטים. אז מי שזה נשמע לו מעניין, נסו את הפרולוג, הוא חינם, יש לו אסתטיקה מאוד חמודה, ו... לגבי המכניקות אני לא יודע, תצטרכו להחליט בעצמכם, כי כאמור לא שיחקתי בו מספיק כדי לדעת, אבל לכל הפחות הוא מגניב, וזיירמן בהחלט צריך לנסות אותו. והשם שוב הוא Fights in Tight Spaces. כן, פעם קודמת שהמלצה לי זה היה על אדרסייד, וזה עבד די טוב, אז כאילו, אוקיי, טוב, mm-hmm. בסדר. אני אגיד שאני, אני לא זוכר איפה אני ראיתי אותו, אבל אני, כן, אני שומע את השם הזה, אני זוכר שאני ראיתי רק את התמונה של ה, כאילו, את תמונת קאבר שלו, הלוגו של המשחק, לא יודע איך, איך לקרוא לזה, ו... הרושם שאני, שאני קיבלתי מזה, זה באמת, זה, זה משום הזכיר לי את, את טופינגר דף פאנץ', לא יודע למה, משהו כאילו באסתטיקה פלוס הנושא והשם. זה קצת נראה כמו סטיק פיגרס, ואיך שהוא עושה את הצבעים של הזה, זה הכל כזה. וגם את זה אני יכול לקרוא למשחק ככה, וזה לא יודע, זה הדבר הזה שחשבתי עליו, אז פשוט אני גללתי מאוד מהר קדימה, כאילו, אוקיי, אהבתי את טופינגר דף פאנץ', סליחה. אז תקלול חזרה מהר באותה מהירות. לא, כאילו, ואז אתה אמרת שאתה שילוב ג'נרים האלה וזה כזה, אוקיי. לא מה שציפיתי אליו, סבבה, טוב, כן. נבדוק את זה כשנפסיק לתחון אקספדישנס בנומנסקי. אהה, זהו, זה כל מה שהיה לי. טוב. גיא, אתה לא היית כבר הרבה זמן. כן, זמן. סייקונאוטס 2, אולי הל. כאילו, כן, זה כבר לא הפתעה, גם שיחקתי בו לא מעט, אבל אני מתקדם ומתקדם ומתקדם, אני עוד רגע מסיים אותו. הוא אחד המשחקים הכי מוצלחים שיצאו השנה. וזה כן. נורא מתסכל אותי, כי הפעם הקודמת שהם הוציאו משחק טוב, היה סייקונאוטס המקורי. והיה לי 15 שנה של אכזבות מהמשחקים שלהם, ועד שאמרתי, טוב די, אני לא קודם יותר משחקים שלהם. ועכשיו זה יוצא, והוא שוב כיף, והוא שוב מדהים, ואני אותה פעם יהיה תקוע 15 שנה בגנום של משחקים חורבנים שלהם. אבל נחזור רגע למשחק. הוא עושה שלבים, כל כך טובים, הוא כאילו, הרבה מהשלבים שלו הם קלאסיקות מפלטפורמינג, כן? יש את השלב שאתה מתגלגל על כדור באולינג, זה כדור באולינג? נכון? כן, זה כדור באולינג. כן, כן, זה כדור באולינג. אתה מתגלגל על כדור באולינג ברחבי השלב, וכמו הרבה שלבי כדור אחרים במשחקי פלטפורמינג, ציפיתי שהוא יהיה נורא, הוא היה מצוין, הוא היה כל כך כיפי ומענה, ויש בו כמה אני לא רוצה לספלר, אבל יש פה איזה... כן, הוא עושה את הקטע הזה של סייקונוטס הראשון, שהוא מאוד אינבנטיב. נורא ונורא מקוון. הוא עושה דברים מאוד מגניבים בשלבים שלו. זה פשוט... הרבה מהשלבים שלו כל כך חכמים וכל כך מעניינים, והדמויות צד שאתה פוגש בכל שלב מצחיקות ונוגעות ללב לפעמים ועמוקות, וחלק מהנושאים וה... פסיכואנליזה והפסיכולוגיה שהוא מתעסק בהן מצוינות, ופשוט כזאת הפתעה טובה ומרעננת, והוא כל כך, בהתחלה הייתי מתוסכל מאוד מכמה שהוא רע מכנית, או כמה שהוא תקוע לפעמים, בהמשך זה פשוט כבר נהיה לא מעניין, אתה כל כך נהנה וכל כך עסוק בלחוות את העולם שלו, שזה נהיה לא חשוב, אז לא יודע, לכל מי שיש את הגיים פאס, הוא שווה את הזמן שלו, הוא ממש כיפי, הוא ממש מוצלח, יש לו את אחד מהשלבים שהכי נהניתי לשחק מזה המון זמן, מבחינת תמה, מבחינת כמה שכיף להסתובב בשלב הזה, כמה שהדמות שמדובבת את ה... כמה שהשחקן שמדובב את הדמות הזו עושה עבודה מדהימה, כמה שהוא... כן, זה ממש, השלב...
טוב, אני אספיילר לרגע, מי שלא שיחק או לא רוצה, או רוצה לשחק, בואו תתעלמו. אני מרגיש נורא קלישאתי שאני עושה את זה, אבל באמת, השלב פסיכדליה, אסיד, זיות שלו, פאקינג מאסטרפיס. סוי כל כך טוב, העולם שם כל כך כיפי, כל דבר שאתה קופץ עליו מגיב בצורה כזאת מעניינת וכזאת מיוחדת. התמות, איזה כיף היה לשחק בעולם הזה. ארז ואופר, שיחקתם אותו גם כן, נכון? החוויה שלכם הייתה דומה, שזה שלב ממש כיפי, ממש מיוחד, שלא רואים כזה... יכול להיות שלא, רגע, מתי הוא במשחק? אולי לא הגעתי אליו, כי זה לא... בחצי השני שלו, כשאתה... אני כאילו, אני עכשיו אצל זאת עם הדבורים. זה לא חייב להיות לפני או אחרי, זה משחק יחסית פתוח, אפשר להגיע לדברים בכל סדר, חוץ מהשני שלבים האחרונים בערך. אבל כדי לפתוח את בית הקברות, ולרדת למקום, אחר כך אתה חייב לסיים את השלוש מטלות של פורד. כן, אבל... אני חושב שאם אני מבין נכון על איזה שלב אתה מדבר, אז הוא בחלק בעולם הפתוח, וגם אני חושב שאני די בטוח ששני, אני פשוט לא זוכר על מה מדובר, אני די בטוח ששני השלבים האלה הם באזור הפתוח, שאפשר לעשות דברים באיזה סדר שרוצים. אז לפי מה שאני הבנתי, כדי, יש את החלק פה, אתה צריך לעשות שלוש משימות עבור פורד, וזה אחת מהמשימות. אבל בכל מקרה זה השלב בו אתה מסתובב, אתה מנסה לחבר את הלהקה שהתפרקה בחזרה, ואתה נמצא באיזה וודסטוק. אוקיי, אז כן, שיחקתי בזה. כן, זה אחלה שלב. בכל מקרה, הרגעים האלה שאתה נוסע בוון, וכל הבדיחות סטונר של, לא יודע, מאוד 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 אהבתי את השלב הזה, מאוד התחברתי אליו, ומאוד נהניתי. וכליות גם כל הסגמנט סבי פורד, העולם באולינג, אני מאוד נהנה, בקיצור. הוא ממש הפתעת את השנה המשמחת. זה אחלה משחק. זהו, אין לי יותר מדי מה להגיד עליו שלא נאמר פה כבר. מה עוד שיחקתי? Kena and the Bridge of Spirits, נכון? זה שם המשחק? כן. Kena נקודותיים, Bridge of Spirits, אבל קרוב. שיחקתי בו איזה שעה, שעה וחצי. Fucking hell, הוא משחק יפה. הוא נראה כל כך כל כך טוב. יש לו מכניקות משונות. יש לו המון מכניקות. הם לא מפסיקים להגיד לי לעשות כל מיני דברים, והבעיה המרכזית שלי עם לא מעט מהמכניקות שלו, היא שהן מבוססות על ללחוץ דברים שאתה עומד ביחס כלשהו לדברים. זאת אומרת, אני צריך לעמוד על נקודה מסוימת כדי שהאקשן בטן ייפתח לי, ואני מוצא את עצמי לא מעט זז המון כדי לעמוד על הפיקסל הנכון, פה האקשן בטן ייפתח לי, ואז אני זז טיפונת קדימה, ואז אני הולך טיפונת אחורה, ואז אני מרגיש כאילו אני באיזה קומדיה טעויות, ואז אתה עושה את ההוקי פוקי? משהו כזה, אבל זה ממש מתסכל, כאילו בכל מיני קטעים בה אתה צריך לעשות משהו עם הרוץ האלה, אתה ממש צריך לעמוד בנקודה ספציפית כדי שהריבוע יעלה לך ואחרת אתה לא יכול לעשות. כן, אני גם שמתי לב לזה. זה ממש מתסכל, אבל מערכת הקרב שלו מאוד כיפית, אני שוב יחסית בהתחלה, אבל כמות הקומבואים והדרך לשחק עם light ו-heavy attacks היא מאוד נחמדה, אני... זה אחלה עד עכשיו. והוא יפה ויש לו פסקול מאוד מאוד נעים ומאוד מוצלח. נראה מה יהיה בהמשך. הבנתי מאופר שהוא מצוין בהמשך, כן. נייס. אז אופר אכן אמר כמה פעמים שהוא מצוין, אני קצת מפחד מרמת הקושי שתהיה בהמשך, אבל... תוריד את הרמת קושי אם צריך, לא בעיה. כן. כאילו, מה שמוזר זה שרמת הקושי שלו מתחילות ב... הסטורי מוד זה בעצם איזי? כן. וזה נורא מבלבל, כי אתה חושב סטורי מוד, הקונטקסט הוא סטורי מוד, אבל לא, סטורי מוד זה, אני לא יודע, מה עוד? בהמון משחקים סטורי מוד הוא רמה מתחת לאיזי, הוא כאילו, פחות או יותר מוד בו אתה לא יכול למות כמעט. זה בעיקר באנצ'ארטדים או באורייזון או בכזה, בביג טריפל אייס של סוני. בסדר, שאלה משחקים שמלכתחילה יותר קלים מקנה. יכול להיות, אבל לא, אני לא יודע את זה בקונטקסט של ה-10 דקות הראשונות של המשחק, בו אני בוחר רמה. סתם, זה בלבל אותי קצת, העובדה שהם קראו לזה סטורי מאוד, למה שהוא האיזי בעצם. אבל כאמור, זה לא מאוד משנה, הוא עדיין מאוד יפה, והמוזיקה שלו מצוינת, והשעה, שעה וחצי הראשונות מאוד כיפיות ונחמדות.
טוב, אז אנחנו, יש לנו עוד איזה כמה דקות, אנחנו יכולים חדשות, אנחנו יכולים יש לנו זמן שארז ידבר בקצרה על שאר המשחקים, כן, הרבה חדשות. יאללה. טוב, אז שיחקתי בעוד טיפה דברים. אני אחזור על מה שבטח נאמר כבר לגבי Guardians of the Galaxy. הוא משחק ממש מגניב, ממש טוב. הוא משחק טריפל איי, כאילו קלאסי כזה, סטייל אנצ'ארטד. הוא לא מחדש כלום אמנם. האנצ'ארטדים כן חידשו וכו, הוא פחות מפתיע לא יודע, מרטיט מכאלה אקסקלוסיב טריפל אייז כאלה של סוני, אבל הוא עדיין ממש טוב, במפתיע ומגוון וארוך וכתוב טוב ומדובב, כאילו, ונראה טוב, כן. מפתיע אותי שהוא יצא בכזה, גם עשו לו מרקטינג גרוע, כן, אבל מפתיע אותי שלא דיברו עליו יותר, כאילו, מבחינתי החידוש המעניין שלו היה לשים מכניקה דיאלוג של טלטייל במשחק טריפל איי כזה. כן, ובכלל כל מה שהם עושים, אגב, גם זה שבאמת כל הזמן הגארדיאנס מפטפטים ברקע, כאילו, ומגיבים למה שאתה עושה, אם אתה הולך לחפש ריסורסרס בצד, אז הם תמיד ידברו על זה, שאתה כל הזמן, כאילו, לאן אתה הולך? למה שוב הוא הולך לצד? למה? שזה לא ראיתי משחק עושה, זה כאילו סוג של קריין שהוא כמה דמויות שמנהלות אינטראקציות ביניהן גם במקביל, ורוב הזמן זה עובד, אבל שוב, זה לא מספיק בשביל לגרום לי להגיד, בכזה עוד לא שיחקתי, אבל זה עדיין משחק טריפל איי טוב, כאילו זה אני שמח שגרמנו לזה שהוא יישפט בקונטקסט מול אנצ'ארטד, כמו שאנחנו הראשונים לעשות את זה. אבל זה לא, כי זה לא מופרך, הוא הוא מרגיש כמו Uncharted, זאת אומרת, הוא כזה, הוא בנוי כמו Uncharted, הוא עם מלא set pieces מגניבים, ובין לבין קצת אקשן, ומבוסס דמויות, וקוויק טיים איבנטס פה ושם. ודמות גברית דושית. כן, וגם אני מניח ש חלק ממי שעשה את Tomb Raider, כאילו אחראי אליו גם לגארדיאנס, נראה לי. למרות שזה כביכול או קריסטל דיינמיקס, לא יודע, בקיצור, הוא מגניב, ופורצה הורייזון 5, הוא גם מגניב, האמת, בדרך כלל אני משחק במשחקי פורצה ממש קצת, ואז רק אם ממש קצת זה חצי שעה, ואז מפסיק, ועכשיו שיחק כן, ובהורייזון 5 שיחקתי כמה שעות, ועברתי לטיילס לאחרונה, אבל הוא עבד עליי, הוא נראה מעולה, לנהוג בו זה כאילו נחמד וכיף וארקיידי, ופשוט, לא יודע, הייתי כאילו שם פודקאסטים ונוהג לי ברחבי מקסיקו, ומדי פעם נכנס למרוץ, כמשחק גיימפאס כזה, שאני חושב שזה אולי מה שמבדיל בין הפעם הזאת לפעמים הקודמות, כי בפעמים הקודמות תמיד קיבלתי את המשחקים האלה לביקורת, וזה היה קצת, אמרתי, אוקיי, אם אני רוצה לכתוב על זה ביקורת, אני צריך עכשיו להיכנס לזה קשה, וכאילו הרגשתי מחויבות, וזה הפחיד אותי ונבהלתי. עכשיו, יאללה, משחק גיימפאס בלי שום מחויבות, פשוט כאילו נהניתי איתו, ויש מה ליהנות, אז למי שיש גיימפאס, זה ממש נחמד וחמוד. זהו, אני הייתי ארז. הייתת? מגניב? טוב, יש לנו אפילו כמה דקות לקצת חדשות. אז חדשות. בדרך כלל אנחנו לא מגיבים על rumors and speculations, או מדברים על זה וכו וכו, אבל apparently יש עכשיו דיבורים על זה שסוני מתכננת מקבילה לגיימפס. כשקוראים דברים כמו יש שמועות שבלה בלה, אז אנחנו לא מגיבים לזה, אבל כשיש דיווח בבלומברג שאומר שהם קראו מסמכים פנימיים של סוני שמדברים על הדבר הזה, זה קצת כן, אבל מצד שני אותם בלומברג שקראו מסמכים גם טענו שהסוויץ' פרו הולכת להגיע השנה. כן, אבל זה די ברור שזה היה אמור להגיע, ואז בסוף לא הגיע בגלל מחסורים. It ain't over till, אולי יהיה מחסורים בפלייסטיישן פלוס. יכול להיות.
בכל מקרה, אז כן. גם, זה לא הדבר הכי מפתיע בעולם שסוני מתכנת איזושהי תשובה משלה לגיימפס. כן, כאילו, אבל לפי מה שכתוב, זה לא נשמע מרגש במיוחד, כן? זה לא... כן, זה לא נשמע כמו תחרות אמיתית לגיימפס. כן. לא מדובר על משחקים חדשים בשום שלב, מדובר אולי על ספרייה של משחקי דור קודם מורחבת, ועוד הרחבה, ואולי איחוד בין פלייסטיישן נאו, שזה סטרימינג כזה, לבין פלייסטיישן פלוס, למשהו כזה באמצע, אבל כן, גיימפס עדיין נשמע יותר שווה, לפחות בינתיים. זאת נשמעת לי כמו התשובה שסוני ווד, כאילו, שגיוני שסוני יעשו לגיימפס. בגדול. כן. טוב, וחוץ מזה, הידיעה, אני לא יודעים לקרוא לזה המפתיעה, המוזרה, של... הידיעה. שבהחלט ידיעה. של השבועיים האחרונים זה שאפיק קנתה את הרמוניקס. כן, שיהיה להם... טוב, מזר כולולו, איזה אקזיט הם עשו אלה. לא סתם, לא סתם. אפיק קנתה את הרמוניקס כדי שיפתחו דברים לפורטנייט. תוכן מוזיקלי לפורטנייט. זהו המנוע משחק, אז בואו, הם דווקא יצאו. שזה בעיקר מוזר. אפרנטלי הם כבר עשו את זה בעבר? תוכן מוזיקלי לפורטנייט? אולי הם עזרו עם הקונצרט, כאילו יש את כל הקונצרטים, ההופעות החיות שמעבירים בפורטנייט, שאני מודה שאני עד עכשיו לא מבין בדיוק מה זה. אז כקבומר שאני. קבומר. כן, אז אולי עוזרים בזה. כן, קבומר זה מישהו שעושה קבום. כן, בדיוק. אבל בסדר, כאילו, מגניב שהם יכולים להמשיך להתפרנס. שיינו להם, כן. אולי גיטר הירו פורטנייט עוד מעט. רוק בנד פורטנייט, סליחה. הייתם יודעים שהם התפרנסו על ידי להכין רוק בנדים חדשים, אבל אפרנטלי כבר, השוק של זה כבר הפסיק להתקיים. כן, ניסו גם לפני כמה שנים לעשות ריווייבל שמאוד לא הלך. ממש לא. כן. כן, אז... חבל לי. בתור מישהו שהיה שמח. וזהו? זהו. זה הכל? קצר וקולע. הפעם. מרי קריסמס. קצר וקולע. אז זה הכל. אם אתם רוצים להקשיב לעוד פרקים של גיימפוד, אז תיכנסו ל-www.gamepod.co.il, ושם יש קישורים להכל, טוויטר, פייסבוק, יוטיוב, טוויץ' לפעמים, שלי ושל ארז. הפרק הבא יהיה הפרק, לא, בעצם הפרק הבא יהיה פרק רגיל. הפרק הבא פרק רגיל, ואז רגע, כן, כן, כן. הפרק הבא פרק רגיל, אבל כאילו בקטע גבולי כזה, כאילו ממש קצת לפני שנגמרת השנה, ואז בערך שבוע אחרי תחילת השנה יהיה פרק ספשייל הנגאוט סיכום שנת 2021. איזו שנה זו הייתה. איזו שנה, כן, וריאנטים של קורונה, וזה, יש לנו הרבה דברים לדבר עליהם. נכון, זה הווריאנט האהוב והווריאנט המאכזב של השנה, זה הקטגוריה חדשות. הווריאנט המפתיע, הווריאנט האהוב. הווריאנט שאתם הכי מצפים לו שנה הבאה. זה הכל? ייי. להתראות. ולילה טוב, בוקר טוב, whatever it is, אצלכם, וביי ביי. ביי ביי טוב. ביי ביי טוב. ביי ביי טוב. ביי. Thank you.